היו היה גבר ממוצע שהזדקן יחסית בכבוד, לא ביתר עליבות ולא ביתר הוד. השנים עברו ואיתם לקחו את אשתו ואת כל חבריו אחד אחד. כך מצא עצמו לגמרי לבד. נכדיו גרו הרחק במקום שאת שמו כבר לא זכר, ורק מדי פעם באו לביקור קצר. בכל מקרה תמיד הרגיש כי זקוק הוא לדבר מה נוסף אחר. שזקוק הוא לחבר. ומה אם כן ימצא לפתע שותף? מה? האם יוכל להכיל בדידותו של אדם נוסף? יום יפה היום, יום יפה. מה? יום יפה היום, ממש יום יפה. אולי ישבו וידברו, ואולי תהיה לרגע תחושה באוויר של עתיד מזהיר. ואולי לא, אולי ירגיש כי כבד עליו המסע של עוד נשמה בודדה. צחקנו בכל פה, איך שהם היו טובים, הם היו טובים. אולי יבין כי אין הוא מעוניין בחבר כה קרוב, מפני שאת כל אלו חווה כבר עם אהוביו, לפחות את הרוב. יום סבאלה, בא לך לעשות לנו איזה טובה? ואולי דווקא לא בין בני גילו, עם צעד מבוקשו. אך אלו המקצרים את זמנם בכוונה תחילה, כנראה לא יבינו לעולם מהי אותה זקנה. האם ימצא לבסוף חבר? זאת לא נוכל לגלות. לא, לא. מה שכן נוכל לומר זה שהמשך יבוא.